חגי? יואו, נוגה. יואו, את נראית מצוין. תודה. יואו. גם אתה. מה, בדרך... לאן את? בדרך למזכירות, לפגוש את דני. קשר להסתבכות עם הבנק, אה? כן, אבל זה ממש עוד בשלבים ראשוניים. טוב, טוב שבאתם, צריכים פה עורך דין טובה כמוך. תודה. שנים שלא הייתי פה והכל נראה בדיוק אותו הדבר. כן, אה? כן. הצליח לרז קרמון, נכון? כן. התחתנו לפני 2 כן. מה איתך? התחתנת? יש לך ילדים? כן, זאת אומרת, הייתי נשוי אכפת לכם נשב פה רגע? אתה יודע מה, אבל ממש רק לכמה דקות, אני באמת ממהרת. בקיצור, הייתי נשוי לדנה שחל, זוכרת אותה? שכבה מתחתנו? כן, כן, אני זוכרת אותה. אז מה, לא הלך לכם? זה לא... ואז מינו אותי לנהל את המסגריה. איזה יופי, תמיד אהבת את זה. נכון. כן. זהו, זה לא שלא הלך לנו, פשוט... דנה היא חטאה בלוקמיה. היא נפטרה. אני מצטערת. כן, זה היה קשה, זה היה ארוך. נלחמה עד הסוף. כרמלי, טעים לך? בדיוק ראיתי תמונה שלך בעיתון. איזה קטע. כן. אנחנו תמיד היינו מאוד קרובים, נכון? כן, אני זוכרת. ויכלנו להיות אפילו יותר קרובים, נכון? סליחה, לא הייתי צריך להגיד את זה. זה בסדר, חגי. פשוט חשבתי שאולי אני אלך לשתות איזה קפה או משהו. העין הכי יפה שיש. הלו? כן, כן, אני כבר בקיבוץ. כמה דקות ואני אצלכם. תשמור על עצמך. הייתי ילד בלילות עצוב משוטט לבד, לא נתתי לאיש לדעת, את היית אהבת נעוריי.